Parashat Ha'azinu, Sefer Devarim, Perek Lamed Bet. Ha'azinu ha'shamayim va'adabbera, ותשמע הארץ אמרפי, יערוף כמטר לקחי, תזל כטל אמרתי, כשעירים עלי דשא, וכרביבים עלי עשב, כי שם אדוני אקרא, הבו גודל לאלוהינו, הצור תמים פועלו, כי כל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, שיחת לו לא בניו מומם, דור עיקש ופטלטול. הל אדוני תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם, הל הוא אביך קנך, הוא עשך ויכונניך. זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. בהנחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים, למספר בני ישראל. כי חלק אדוני עמו, יעקב חבל נחלתו, ימצאהו בארץ מדבר, ובתוהו ילל ישימון, יסובבנהו יבוננהו, יצרנהו כאישון עינו, כנשר יעיר כנו, על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו יקחהו, יישאהו על עברתו. אדוני בדד ינחנו, ואין עמו אל נחר. ירכיבהו על בומותי ארץ, ויוכל תנובות שדי, וינקהו דבש מסלע, ושמן מחלמיש צור, חמאת בקר וחלב צאן, עם חלב קרים, ואלים בני בשן ועתודים, עם חלב כליות חיטה, ודם עיניו תשתה חמר, וישמן ישורון ויבעט, שמנת עבית כסית, ויתוש אלוה עשהו, וינבל צור ישועתו, יקניאוהו בזרים, בתועבות יכעיסוהו, יזבחו לשדים, לא אלוה, אלוהים לא ידעום, חדשים מקרוב באו, לא שערום אבותיכם. צור ילדך תשי, ותשכח אל מחוללך, וירא אדוני וינאץ מכעס בניו ובנותיו, ויאמר, אסתיר אפני מהם, אראה מה אחריתם, כי דור תהפוכות המה, בנים לא אמון בם, הם כנאוני בלא אל, כי עשוני בהבליהם, ואני אקניאם בלא עם, בגוי נבל אכעיסם, כי אש קדחה ואפי, ותיקד עד שאול תחתית, ותאכל ארץ ויבולה, ותלהט מוסדי הרים. אספה עליהם רעות, חיצי אכלה בם, מזרעיו ולחומי רשף, וכתב מרירי, ושן בהמות אשלח בם, עם חמת זוחלי עפר. מחוץ תשקל חרב, ומחדרים אמה, גם בחור גם בתולה, יונק עם איש שיבה. אמרתי, אף אהם אשבית מאנוש זכרם, לולא כעס אויב אגור, פן ינקרו צרמו, פן יאמרו, ידנו רמה, ולא אדוני פעל כל זאת. כי גוי עובד עצות המה, ואין בהם תבונה, לו חכמו ישכילו זאת, יבינו לאחריתם. איכה ירדוף אחד אלף ושניים יניסו רבבה, אם לא כי צורם מחרם, ואדוני הסגירם. כי לא חצורנו צורם, ואויבינו פלילים, כי מגפן סדום גפנם, ומשדמות עמורה ענבמו ענבי ראש, אשקלות מרורות למו. חמת תנינים ינם, וראש פתנים אכזר, הלא הוא כמוס עמדי, חתום באוצרותי. לי נקם ושילם, לעת תמות רגלם, כי קרוב יום אדם, וחש עתידות למו. כי ידין אדוני עמו, ועל עבדיו יתנחם, כי יראה כי אוזלת יד,
ואפס עצור ועזוב, ואמר, אלוהימו, צור חסי ובו. אשר חלב זבחם או יאכלו, ישתו ין נסיכם, יקומו ויעזרוכם, יהי עליכם סתרה. ראו עתה, כי אני הוא ואין אלוהים עמדי, אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפה, ואין מידי מציל. כי אשא אל שמים ידי ואמרתי, חי אנוכי לעולם. אם שנותי ברק חרבי, ותוחז במשפט ידי, אשיב נקם לצרי, ולמשנאי אשלם. אשקיר חיצי מדם, וחרבי תאכל בשר, מדם חלל ושביה, מראש פרעות אויב. הרנינו גויים עמו, כי דם עבדיו ייקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. ויבוא משה וידבר את כל דברי השירה הזאת באוזני העם, הוא והושע בן נון. ויכל משה לדבר את כל הדברים האלה אל כל ישראל. ויאמר עליהם, שימו לבבכם לכל הדברים אשר אנוכי מעיד בכם היום, אשר תצוום את בניכם לשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת. כי לא דבר ריק הוא מכם, כי הוא חייכם, ובדבר הזה תאריכו ימים על האדמה אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. וידבר אדוני אל משה בעצם היום הזה לאמור, עלה אל הר העברים הזה, הר נבו, אשר בארץ מואב, אשר על פני ירחו, וראה את ארץ כנען, אשר אני נותן לבני ישראל לאחוזה. ומות בהר אשר אתה עולה שמה, והאסף אל עמך, כאשר מת אהרון אחיך בהור ההר, ויאסף אל עמיו. על אשר מעלתם בי בתוך בני ישראל, במי מריבת קדש מדבר צין, על אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל, כי מנגד תראה את הארץ, ושמה לא תבוא אל הארץ אשר אני נותן לבני ישראל.